חג הסוכות, שכתוב במבנה יששכר, חג הסוכות זה חג שבו התקווה היא שישראל יתגברו על שונאיהם ואויביהם. השונא אדום ידוע, כפי שמרבנו פה חיי, והאויב ישמעאל. והדבר בא לידי ביטוי בצורה מאוד מעניינת, הגימטריה, אדום וישמעאל, חג הסוכות, כפי שנראה פה. אדום ישמעאל 502, חג הסוכות 502, דרך אגב גם ארור המן 502, וגם ברק חוסיין אובמה שנפטר ממנו גם 502, בגלל שהוא באמת גילם את החיבור של הנצרות והאיסלאם, לא יאומן. יכול להיות, חג הסוכות הוא הזמן שמתאים לכך, והמדרש אומר משהו נפלא. הוא אומר שישראל אוחזים את הלולב, וכמו שהיה נהוג שהיה דין לשני יריבים, אז המנצח יצא עם החרב למעלה, הלולב למעלה, כפי שרואים פה, ממש מסמל הניסחון של ישראל, אחרי מאבק מאוד קשה, ראש השנה יום כיפור בשמיים עם המלאכים, כן, המלאכים שממונים על האומות למטה, וידוע בעיקר חג הסוכות, ידוע, מקריבים 70 פרים, יורדים מ-13 ל-12, 11, ו-70 פרים, והם כנגד 70 אומות העולם שתחת ישמעאל ואדום, כפי שמרגון מבינה, שעם 35 פרים, 35 פרים, מביאים שעיר, זה אדום, ועם 35 פרים, מביאים שעיר עיזים, שישמעאל לא יאומן. כן, השרים ישמעאל, השר שלו קשור לצבא, למייללת, והשמאל, הסמאל, כמובן קשור לאדום, השמאל, סמאל. כל לא יאומן, זה העיקר של חג הסוכות. עכשיו, איך רואים את מלחמת גוג ומגוג? אז יש לנו שם כמובן בנשק לשרינו, מה שרואים היום, אבל גם כתוב בספרים אומות העולם נגד ישראל, ואת זה רואים באום, כן, ממש לא יאומן. האום, החלטות נגד ישראל יותר מהסורים ואחרים, לא יומן. אם כן, לפני זה נראה פה משהו מאוד מעניין. אמנם זו טבלה שראיתי רק באתר שאתם רואים למטה, וזה באמת הסבר ידוע. דניאל תרגם את החלום של נבוכדנצר, שהוא ראה את כל ההיסטוריה, הוא ראה ראש מזהב, מגולד, מזהב. זה היה שלטון של בבל בשנים האלה 690 BC, 70. כסף, סילבר, היה כמובן פרס, פרס, מדי. וההסבר גם מסבר שאש זה גאווה, כפי שמביא שם ישמעאל. כסף, כיסופים, תאווה, זה הכוחות, השלילים נגד ישראל, והברון זה כמובן נחושת יוון, כן, שלה גם לנחש, עזות פנים, אז נמר, כל זאת הברזל, שהיו הרגליים מברזל, זה כנגד רומא. וכל השנים כמובן, 27 BC, שמתאימים גם לשנים שלנו כמובן. והמעניין ביותר, וגם האקטואלי, שפה הוא מביא, שזה היה ערבוב של כלי חרס וברזל ביחד, זה אין טיים, זה קץ הימים. וכפי שדניאל תרגם, כלי החרס הוא ישמעאל, הערבים שחיים במדברות, כאן שהרבה חרס, והברזל, כמובן זה אדום, וזה מראה שלפני ביאת המשיח, יהיה באמת קשר בין אדום וישמעאל, ובעצם הברזל יחזקו את החרס, שבלעדם היה הסוף שלהם. זה בדיוק מה שאנחנו רואים עכשיו, דרך אגב, כן, ישמעאל, כפי שאומר רד"ק ואחרים, היום לנו את ישמעאל בפני עצמם, אבל כתוב בספרים שהיום את ישמעאל, ישמעאל כולל את הפלסטינאים ואת כל אלה שקשורים שם לפלסטינאים, כמו הערבוב שסנחר וערבב אותם, אבל ישמעאל בעצם היום
נמצא בתוך זה, וגם מאיראן, כמובן האיסלאם, שמחזקים את הערבים, ואירופה, הנה, הנה עכשיו את בריטניה, כן, רובלין, כמה אוהב את הפלסטינים, לעזור להם, לא יומן, יש לנו להם את הכוח, לא יומן, בדיוק מה שראה נבוכדנצר עם התרגום של דניאל, ממש אקטואל לימינו, אבל את הסוף הוא לא מראה, הסוף הוא שאבן ירדה מהר גבוה ופיצצה את הצירוף הזה וכל הפסל התמוטט, שזה מרמז והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה, אבן אבא ובן זה יעקב ויוסף, שהם יפצחו וירסקו את כל החיבור הזה של ההיסטוריה. טוב, זה הוא לא אומר, אבל החיבור הזה של החרס והברזל, אירופה, זה כמו נגיד אירופה, אירופה הזאת שממש מחזקת את ישמעאל, באנגליה, ביותר רואים אותו קורבין ומרב, וזה בעצם סמל ברור, סימן ברור שאנחנו ממש ב-end of time, בסוף הימים, קץ הימים. אם כן, נראה עוד כמה טבלאות שמחזקות את מה שאנחנו רואים פה, שיש חיבור בין אדום וישמעאל, וחג הסוכות זה מתגלה. רואים היום מה שקורה באמת, דווקא היום משום עצרת האום, וכל הדברים האלה, שהדברים מתגלים פירוש. כל מה שאנחנו רואים פה מאוד מעניין. מופיע ספר אחד, לא יומן, מופיע אום צבוע, ממש אום צבוע, כשהאלף של האום זה אדום, והצבוע... כן, רואים את העין של הסבוע, זה בני ישמעאל, לא יומן, בדיוק מה שרואים, אלה אוהבי ישמעאל, כן, אדום. טוב, זה מה שראינו בשנה הקודמת, זה בלט מאוד, וגם השנה הזאת רואים את זה, טב שיניין תת. כן, טבלה מעניין, שמראה שאנחנו באמת במצב כזה, כפי שדניאל תרגם, לא יומן, מה שרואים פה, זה גם טבלה מאוד משמעותית, מופיע פעם אחת בתורה אדום, ישמעאל, שראים שזה כנגד חג הסוכות, שהמלאך שלהם כמובן זה אסם, כן, אסמכל, מופיע פה לא יומן, דילוג קטן, ומאוד מעניין, מופיע פה גם אותה קליפה של תאווה של ישמעאל, שזה המייללת, כן? כלומר, כולם נחשים, נחש, נחש הקלטון, נחש בריח, וגם פה יש לנו תו שיניין תת, השנה הזאת, שגם רואים את זה, רואים את אויב של ישראל, את העמלק, מופיע עמלק, אויב ישראל, פשוט לא יאומן, מה שרואים מקום. איסלאם, האיסלאם, עם הילדת, עם תאווה, אבל כל זה מרמש לנו מאוד קרובים למשיח בן יוסף, והגבלה המשיח, הגבלה זה משמעותי, ובני יוסף ממשיכים מעלה, ורואים גם לימינו, זה מאוד אקטואלי לימינו, גוג, שגוג, לא יומן, הופיע פה עמלק עם ישמעאל. דרך אגב, זה הכל בספר אחד, בראשית, זה משמעותי גם הראשונה. מופיע עם השיח, מופיע כמובן אדום ועשיו והאיסלאם, מעניין בצורה מעניינת, נכונה של האיסלאם שמופיע פה, עם עשיו ביחד, אויב ושונא, ידוע, רבינו וחי אומר שישמעאל הם אויבי ישראל, והאדום הם שונא ישראל. לא יומן, כל זה רואים היום. כל זה מרמז שאנחנו קוראים לה משיח, אבל כמובן, כמו שראינו בתיבות הרעות, צריך תשובה עם אליהו. דרך אגב, נבואה, באורחיים הקדוש, ממש ברור זה מופיע, עושרי לגפן עירו ולשרקו בני אתונו, זה המשיח, כן, המור של המשיח, משיח. וכפי שאמרנו, טבלה מאוד מעניינת, ומראה שכל המציאות הזאת, השנאה נגד ישראל, העיבות נגד ישראל באום, זה הסימן שהסוף מגיע והמשיח מתקרב. אם כן, חג הסוכות, זה הזמן לקח, לוקחים לולה ואתרוג, מתכוונים טוב טוב, בנענועים, לסלק את אותם כוחות רעים של הקליפות, מכל הצדדים, לצערים שמקיפים אותנו, ואז נזכה לגאולה הקרובה במהרה בימינו אמן.